אז הגעתי היום לשוק 18 לטעום את המנות החדשות שלהם. פשוט הייתי חייב את זה לעצמי. תראו איך הבשר נצנע, יש לנו פה המבורגר ונקניקיות צ'וריצות חדשות ופרגיות. וואי וואי חברים, זה משהו מטורף. הופה, הנה האוכל הגיע לנו. וואי וואי, תראו איזה הצגה של דבר. תראו את הפיתה המטוגנת עם שווארמה בפנים. לא להאמין, איזה ביף. וואי וואי וואי, כמה שנהניתי פה, תקשיבו, זה מטריף את החושים. מלא, אני רואה את זה ויוצא לי ריר. וואו, תראו את ההמבורגר. איזה דבר מטורף, זה נפלה לי ככה הביצה. תראו את האיכות. מלא. זה היה טוב, רק הם פינקו אותי שם, שוק 18, מקום מספר 1, אין דברים כאלה. תראו עכשיו את האורז עם הפרגיות, מנה מטורפת. יש שם מנות חברים, שלא מבייש שום מקום שבעולם. 100%, אין, כוכבי משלן, המקום הזה מדהים אותי מחדש כל פעם. ואני כל כך שמח שבאתי לשם לאכול היום. זה היה חוויה מטורפת ביותר, חברים. הנה האורז נכנס לנו גם כן לפה. וואי וואי חברים, קבלו את הנקניקיות צ'וריצות. איזה דבר, הם מורוטים היו לי שום. איי, ממליץ לכל אחד חברים, תבואו לשוק 18 מהר